המבחנים הגיעו והוואטסאפ כבר רותח, דני התעכב ושוב איבד את המפתח, המזכירות שובתת, הסוכר שלי צונח. אופק כבר בדרך לדיקן הוא לא בחדר, מחפש את קקנר לא רואה אותו ממטר, אוטוטו כבר ליל הסדר. אצלנו בספרייה לא נגמרת הקריאה, אין רשות יש רק חובה, כולם חוזרים פה בתשובה. אצלנו בספרייה יש את רבין בכניסה, תחבית האוכל בקופסה, פה שידור שם הדפסה, ציונים עוד לא קיבלנו. פיתו, ברש, לירון, גרינברג, קלי, ברגר, וואלה ככה זה אצלנו, ברדו, ניבה, פרידמן, נועם, שירמן, וואלה ככה זה אצלנו, כל החבר'ה בעניין, מחר מבחן דיני קניין, השגנו צ'קליסט מצוין, כי וואלה ככה זה אצלנו. יא בבא ביי, כולם מוזמנים אליי, כבר האוכל בקקאו עשה לי תופעות לוואי, וואלה ברש לא רגוע, כבר שבוע על הסילבוס יושב. איך הוא אוהב? בקפה אין אמון, והפסטה מפוקחת, אלוהים מחר דויטש יפתח לכולם את התחת, יש זיקה להנאה ואף אחד לא מתוסכל, אם הפקולטה היא חברה, אז אני כאן המנכ"ל. יש לי מרקר מיוחד וספירלה ממתכת, צ'קליסט על אקשטיין, היא בדיוק עכשיו כורכת, נמאס לי כבר ללמוד, לא סיימתי את המחברת, רוצה לפקולטה אחרת. אצלנו בספרייה לא נושמים פה לשנייה, חוסמים לנו את הכניסה, חבר'ה מההנדסה. אצלנו במועדון אין חלב יש רק קרטון, מישהו נזרק לישון, זבל בכמות של טון, עובדי קבלן כבר ינקו כאן. רוזה, נועה, קמפנר, שחר, שי וסנה, וואלה ככה זה אצלנו, רובה, נועם, שטנגל, רוני, שניידר, וואלה ככה זה אצלנו, כל החבר'ה בעניין, תכף משלימים עניין, אולי אלך להיות מדען, כי וואלה ככה זה אצלנו. נרשמתי מעכשיו למועד ב', ממשיך לכתוב גם כשהיא מדמה מת, הלך לי על העט, נעבור לכתוב בטוש, 4 פצועים מצב אנוש, מת פרן ספק שחרם על הקיצה שלי, העברית הם בכלל על יד הממוצע שלי, יש פה איזה מישהי מבקשת איזה שיר, תקרינו את קמר וחנסה על הקיר. וואלה ככה זה אצלנו, חורי, בסטרי, חריס, יופי, קרייטנר, וואלה ככה זה אצלנו, כל הסגל בעניין, נגמור אותנו במבחן, 77 מתוקנה, כי וואלה ככה זה אצלנו.